הבדיחה הוא ככה. היה אחד, הגיע לאיזה רב, הוא רוצה להיות כהן. אומר לו, אני מוכן לשלם כמה שזה עולה. אומר, אוקיי, הוא רואה מי יש לו עסק, 50,000 דולר. נותן לו 50,000 דולר, הכל בסדר, מי עכשיו אתה כהן? עכשיו הוא שואל אותו, למה כל כך רצית להיות כהן, היית מוכן לשלם? הוא אומר, לא בגלל משהו, כי אבא שלי היה כהן, לא סבא שלי, גם אני רוצה. הרב הזה, הוא ידע מזה שהוא כהן, אבל הוא ראה שהוא זה. הוא רצה את ה-50 אלף. עוד בדיחה, עוד בדיחה. כן, אני פה, אני לא הלכתי עליו. עוד בדיחה, שמישהו רצה לקבל עלייה כהן. ובקצרין, כולם מכירים שהוא לא כהן, לא נותנים לו כהן. הוא חשב, הוא ייסע לתל אביב, ואף אחד לא יודע, והוא יציג את עצמו בתור כהן. הוא מגיע לידי בית כנסת בתל אביב, ו... הגבאי בא אליו, אתה כהן? כן, ודאי. אז הוא אומר, אם אתה יכול לצאת, כי יש היום בר מצווה. האם אתה יכול? אם אתה יכול לצאת החוצה, כי יש בר מצווה היום. רוצים לעלות מישהו אחר במקום הכהן. מבין? זה העניין. הרב, תודה רבה. הריב חזק, אני אכתוב בסרטון הזה, שזה לגלול נשמעת רבי יצחק אהרון. אהרון בן שרה. ובן אבא שלו, מה? אבא שלו, חי. תתן לי את המספר שלך ואני אעשה לך קישורית אחרי זה, תשלח את זה למשפחה.